שלום לכולם, שמי יונתן הבר ואני חלק מצוות העמותה לקידום החינוך בתל אביב יפו. ברשותכם, אשמח לספר לכם על איך עובר עלינו כאן בעמותה יום ממוצע בתקופת מלחמת חרבות ברזל. מיד עם פרוץ המלחמה, צוות העמותה חילק את עצמו לצוותים אפקטיביים משמעותיים, הכוללים צוותי חינוך, צוותי טיפול, צוותי מזון וצוותי צהל ומפונים. הצוותים השונים מאפשרים לעמותה לתת מענה מקיף הן למוטבי העמותה והן לאוכלוסייה רחבה הזקוקה לתמיכה בתקופה זו. יחד עם עוד חברים לצוות העמותה, אני שובצתי בצוות צהל ומפונים. צוות שנוסע מתחילת המלחמה מדי יום לצפון ולדרום הארץ בכדי לתת מענה מרבי לחיילים ולמפונים. אז בואו ותראו איך יום ממוצע עובר עלינו. ידידי העמותה מצרפת מעדכנים את מזכירות העמותה שבשעה 8:10 ינחת מטוס אל על מפריז ועליו 10 מזוודות מלאות בציוד לחיילים. צוות צהל ומפונים יוצאים לכיוון נמל התעופה בן גוריון. עם כניסתנו לאולם מקבלי הפנים אנו נרגשים לפגוש עשרות צעירים וצעירות המקבלים את כלל הנוחתים בשירי עם ישראל חי. נושאי טיסת פריז תל אביב יוצאים לאולם מקבלי הפנים ודואגים להעביר לנו את המזוודות המיועדות לחיילים. המזוודות מגיעות למשרדי העמותה. צוות העמותה פורק אותם וממיין את תכולתם לקראת שילוח. הטלפון מצלצל במשרדי העמותה. ישנו צורך דחוף בעשרות אריזות מזון בשני מוקדי מפונים בעיר ראשון לציון. הצוות מיד יוצא לדרך. במשרדי העמותה מתקבלת בקשה לרס"פ גדוד 46 בחטיבה 401, היושבים בשדה תימן בדרום הארץ, להספקה של ביגוד חם ומזון. הרס"פ מעדכן שבעוד 3 שעות הוא נכנס לשטח הרצועה ומעוניין לספק לחיילים את המוצרים עוד היום. בעודנו בדרום הארץ מתקבלת קריאה לעלות צפונה אל חטיבת אלכסנדרוני הנמצאים על גבול לבנון. יש צורך בהספקה של מזון, גופיות וחליפות שערה. יש לנו זמינות של כלל המוצרים ואנו נעים צפונה. החיילים מקבלים את פנינו בשמחה רבה ופורקים את הציוד מהרכב ואנו מלאי גאווה שעמדנו במשימה. בדרכנו חזרה למשרדי העמותה, הצוות מקבל לוח זמנים מלא של נסיעות להמשך השבוע. יש לציין שמה שמרגש אותנו יותר מכל, בכל פעם מחדש, זה לפגוש את חיילי צה"ל, העושים עבודה יוצאת מן הכלל, מתוך דבקות במשימה, למען עם ישראל.